ראש הממשלה בנימין נתניהו. ערב טוב. למה עכשיו, אתה יכול להגיד לנו, למה עכשיו אנחנו עוצרים את המלחמה הזו בלבנון? יש ביקורת מימין, משמאל, למה עכשיו? דווקא משום שהשגנו בדיוק מה שכיוונו להשיג. אנחנו אמרנו שבלבנון אנחנו נקה את חיזבאללה מכה אחת אפיים, הרבה יותר מזה, וניצור את התנאים להחזרת תושבינו בצפון. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אנחנו ננצל את הפסקת האש. לא אמרתי סיום המלחמה, הפסקת אש. מה שיקרה תלוי במה שיקרה. הפסקת אש יכולה להיות גם רבת שנים, יש לנו הפסקות אש של עשרות שנים. אבל יכולה להיות גם קצרה, אנחנו אכפנו אותה כבר ביום הראשון, ראית? אתמול הרגנו 5 אנשי חיזבאללה, שבינו 4, היום תקפנו עוד. אין אצלנו חוכמות. אנחנו אוכפים בעוצמה. אבל אם צריך, אני נתתי דירקטיבה לצה"ל. תהיו ערוכים, במקרה שיש הפרה של המתווה הזה, של הפסקת האש, למלחמה עצימה. מה אנחנו נעשה בהפסקת האש? קודם כל, אנחנו נתחמש. נרענן כוחות ונתחמש בייצור עצמי אדיר. השבוע אישרנו בוועדת שרים התעצמות אדירה של צה"ל, בייצור עצמי. במקביל, אנחנו גם נקבל חימוש שחלקו נעצר מארצות הברית, ואני ארוך אמברגו הנשק של ביידן בלינקן נפסק, דיברת על זה גם על דוכן הכנסת וגם בהצהרה שלך השבוע. היו אלמנטים, מרכיבי נשק וציוד שלא הגיעו אלינו, ואני יכול להגיד לך שאני בטוח שהם יגיעו אלינו. יכול להיות שהם יגיעו כבר עכשיו, עוד בתקופת המעבר של הממשלים, אבל הנשיא טראמפ אמר לי חד משמעית שמבחינתו לא יהיה עיכוב של שום נשק. כלומר, אנחנו נתעצם גם בנשק שאנחנו נייצר בעצמנו, בהיקף, בזריזות, במהלכים שלא הכרנו עד היום, ונקבל עוד נשק. אז קודם כל ישראל מאוד מאוד חזקה. וזה קורה עם הפסקת האש. דבר שני, אני גם מרענן כוחות. דבר שלישי, אני מסתכל על כל הזירות. רגע, על הזירות האחרות אנחנו נדבר ראש הממשלה. אני רוצה לשאול אותך משהו ברמה האישית שלי. למה פחדנו מהם כל כך הרבה שנים מהחיזבאללה? 18 שנה הטילו אימה על כל מדינת ישראל. תראה, ההיערכות שלהם הייתה כבירה. היו להם 150,000 טילים ורקטות, קצרי טווח, ארוכי טווח, רקטות וטילים מדויקים. הם בנו את כוח רדואן שהיה אמור לפלוש לגליל. הם בנו מערך תת-קרקעי. כל הדבר הזה, אנשים חשבו שיהיו אלפי הרוגים כאן, שמגדלים יפלו בתל אביב. כל זה אי אפשר היה לבטל את זה, אבל גם אי אפשר היה ליזום מהלך מבחינת הלגיטימציה או היעדר לגיטימציה הלאומית והבינלאומית. לא יכולת לבוא מיד ולהתחיל מלחמה, כשם שלא יכולת לעשות את זה מול החמאס. אבל ברגע שהמלחמה נכפתה עלינו, זה כבר סיפור אחר. ושינינו את המשוואה. אי אפשר להכיר לא את חיזבאללה ולא את חמאס ולא את איראן. ישראל שהייתה מבחינת, אתה זוכר שהיה מישהו שאמר שישראל זה קוריאה עכביש? בטח שאני זוכר, אני זוכר אותו טוב. כן, הוא כבר לא פה. מי שאמר קוריאה עכביש כבר לא פה, כבר לא איתנו. לא קוריאה עכביש פה ולא האיש שאמר את זה. אמרו שהתנגדת לחיסול של נסראללה, אמרו שהתנגדת, עכשיו אפשר להגיד, למבצע הביפרים, אז ייחסנו אותו לליכטנשטיין. אתה יכול להגיב על ההתנגדות הזו שהביאו כלפיך, בעיקר גם אנשים ממערכת הביטחון? תראה, זה ההפך מהאמת. פשוט ההפך מהאמת. אני חשבתי ככה, קודם כל, בניהול המלחמה, אני אמרתי, התנגדתי לפתוח 2 זירות במקביל. אמרתי, קודם כל אנחנו מתמקדים בחמאס. וקודם כל מחסלים את החמאס ואנחנו מתקרבים להשלמת המשימה הזאת. ככה יעשה למי שטובח ביהודים בטבח הנורא ביותר מאז השואה. קודם כל תטפל בהם. בצפון, הרתעה, או יותר נכון, הגנה אקטיבית. אבל ברגע שהשלמנו את עיקר החיסול הצבאי של החמאס, התפנינו לצפון. וכאן הייתה השאלה. קודם כל הייתה החלטה לעשות את זה, אבל איך עושים את זה? אני חשבתי שפעולת ליכטנשטיין, כמו שאתה קורא לה, היא תנאי אסטרטגי, ואני ממעט להשתמש במילים האלה. זה פתיחה אסטרטגית של מה שהאמריקנים קוראים shock and awe. זאת אומרת, הלם עצום. היו שחשבו אחרת. כפיתי את דעתי כאן. עשינו את זה. אחר כך אני חשבתי שהדבר הנכון לעשות זה להתמקד, בנוסף לחיסולים שעשו של מנהיגים שונים, אבל חשבתי שחשוב מאוד להגיע לחיסול עיקר המאגר הרקטי והטילאי של החמאס, והנחיתי את צה"ל בישיבת קבינט מאוד חשובה, להתרכז בזה, אבל
נסראללה חשב שיש לו חסינות, כי חלק גדול מהמאגר הזה היה בתוך בתים פרטיים של אזרחים. וביקשתי מצה"ל להביא תוכנית סדורה איך לפנות את האזרחים ולהשמיד את המאגר הזה שכביכול היה חסין. תוך 48 שעות הם באו עם תוכנית יוצאת מן הכלל שהם ביצעו אותה בצורה הטובה ביותר. ובכן, זה היה השלב השני הקריטי. השלב השלישי, ולדעתי אולי החשוב מכולם, היה החיסול של נסראללה. אני הבנתי שנסראללה הוא הציר של הציר. ואם נפגע בו, נפגע אנושות לא רק בחיזבאללה, אלא בכל ציר הרשע האיראני. וכאן היה ויכוח. היו מי שהתנגדו למבצעים האלה, ראש הממשלה, אתה יכול להגיד מי התנגד ולמה? תראה, היו דיונים רציניים מאוד בקבינט, והעלו שתי התנגדויות, שתי הסתגויות. אחד, זה יכול להביא למלחמה רחבה עם איראן, וזה נכון, אי אפשר היה לבטל את זה. והדרישה השנייה הייתה לעדכן את ארצות הברית. את הדרישה השנייה פסלתי על הסף. כי אם היינו מבקשים אישור, יכול להיות שלא היינו מבצעים או שזה היה דולף. ולגבי השאלה הראשונה של איראן, אמרתי בסדר, בוא נדון בזה. אני חושב שאנחנו במערכה עם איראן בכל מקרה. ואני הבנתי שנסראללה, פגיעה בנסראללה זה פגיעה קשה מאוד, גם בחיזבאללה וגם בציר, ולכן אי אפשר לוותר על זה. הדיון הזה נמשך לתוך הלילה, כשאני אמור לנאום באו"ם אחרי 20 שעות. זה התרגיל שנסעת לארצות הברית, שאתה יודע שאתה הולך להוריד את נסראללה ביום שישי? לא. כמה שעות אחרי הנאום שלך? זה לא היה תרגיל, אבל אנחנו לא חשפנו את זה, את התוכניות שלנו. בכל אופן, הפסקתי את ישיבת הקבינט, הדעות היו חצויות. ואמרתי, בסדר. האמריקנים, עניין עדכון האמריקנים פסלתי, אבל אני רוצה לחשוב על העניין של המלחמה, אני אחזור עליכם. חלק מהאנשים ישבו ברווחה, כי הם חשבו שעד שאני אחזור, נסראללה בלאו הכי יעלם מהתמונה, ילך לאיזה מקום מסתור אחר. אבל עליתי על כנף ציון, שיש לו רק דבר אחד שלא היה במטוסים אחרים, מערכת קשר. מערכת קשר מובטחת. ישנתי שעתיים, הרמתי את הטלפון, שר הביטחון לרמטכ"ל, אמרתי, החלטתי. אנחנו הולכים עליו. אנחנו לוקחים את כל הסיכון, כי זה שווה את הסיכון. כשהגעתי לניו יורק, למלון ריג'נסי, חיברתי את כל הקבינט לדיון טלפוני, והתקבלה החלטה לבקשתי, לחסל אותו, וכשהלכתי לו, אני אמרתי, דרך אגב, אתם יכולים להתקן את האמריקנים, פחות או יותר כשמטוסים באוויר, אבל הכוונה הייתה ברורה, אנחנו מורידים את נסראללה. וזה בא כתוצאה מזה שלא שהתנגדתי, אלא שהתעקשתי, וגם, אני חושב, טיפלתי בהסתגלויות, ההתנגדויות של האנשים האחרים בצורה אחראית, והתוצאה כמובן מדברת בעד עצמה. ראש הממשלה, לא אתה תושב הצפון, נגיד תושב מטולה, אתה חוזר לבית שלך במטולה, אתה חוזר לבית בדובב, בשלומי, באזור הצפון, אתה יכול לישון שם בביתך, ואם כן, אתה יודע מה? מתי? אני אמרתי לאנשים שהם יחזרו כשהם ירגישו שהם יכולים לעשות זאת בביתך. זה יקרה בהדרגה. זה קרה גם בדרום. בדרום יש כמעט 90% מהאנשים חזרו בחזרה. לא כי אמרנו להם תחזרו, יש מי שאמרו, זה לא הנקודה, אלא כי הם מרגישים שזה בטוח. הם מבינים שהאיום מרצועת עזה הוא כבר לא אותו איום. לא זה מדובר בך, אתה חוזר לישון במטולה באחד המקומות האלה בצפון? אתה תראה אותי גם שם, אבל אני לא אתייחס לזה כרגע. הדבר החשוב הוא שאני לא כופה על האנשים, אני אומר להם דבר אחר. האיום בצפון הוא כבר לא אותו איום שהיה. תראה איפה היינו בכלל ב6 באוקטובר. ב6 באוקטובר היינו ב7 באוקטובר. תקפו אותנו מ7 חזיתות. אנחנו בכלל, מדינת ישראל עומדת בפני חיסול, וכעבור שנה אנחנו גדענו את הזרוע הזאת של חמאס. אנחנו פגענו אנושות בחיזבאללה, אנחנו פגענו באיראן, אנחנו פגענו בחות'ים. אנחנו היום הכוח העצים ביותר במזרח התיכון, והמציאות הביטחונית בגבול הצפון מול מטולה היא כבר לא אותה מציאות. אם במציאות הזו מול מטולה, למה לא עשיתם שם אזור מפורז? זו הדרישה של התושבים, זו הדרישה של ראשי היישובים, להרחיק את אותם מחבלים שהשקיפו להם על הבתים. למה לא לעשות אזור מפורז? קודם כל, האזור הוא שונה לגמרי. אזור צמוד גבול, אנחנו חיסלנו את כל מערך התת-קרקע שנבנה במשך שנים, הלך. אנחנו שיטחנו כפרי טרור. אני לא רוצה להגיד סתם כפרים. כפרים שלמים היו כפרי טרור, שותחו מעל הקרקע. אנחנו פגענו... אבל יחזרו אליהם עכשיו חיזבאללונים.
כשהם חוזרים, אתה רואה מה עושים, אנחנו פוגעים בהם. זה לא מן האמירה מן השפה אל החוץ. ביום הראשון, חזרו, מיד פגענו בהם. ואנחנו עשינו כאן שינוי עצום בלבנון. פשוט שינוי עצום בלבנון. חיזבאללה זה לא אותו חיזבאללה. אבל הדבר העיקרי שאתה אומר, וזה נכון, זה ייבחן באכיפה, ואנשים יבדקו אותנו. אני חושב שהם רואים, כבר ביומיים הראשונים, הם רואים עד כמה אנחנו רציניים. ובכלל, אני גאה בעמידה של התושבים בצפון. אני גאה בחיילים שלנו. כי כל השינויים האלה באו קודם כל בגלל העמידה של הציבור בישראל, כולל תושבי הצפון, הגבורה של הלוחמים שלנו שהיא מדהימה, הנכונות של ההקרבה, של הנופלים, זה נותן לנו את הכוח, והניווט המושכל והתקיף של הממשלה. אז בוא נלך עם הניווט הזה קדימה. איך ההסכם הזה משפיע, אם בכלל, על הזירה השנייה, על הזירה של עזה, על המלחמה בחמאס? אני חושב שהוא משפיע טוב מאוד. משום מה החמאס רצה מהרגע הראשון של המלחמה? הוא קיווה שאיראן תבוא להציל אותו, זה לא קרה. הוא קיווה שהחות'ים יבואו להציל אותו, זה לא קרה. אבל מעל הכל הוא קיווה שחיזבאללה יבוא להציל אותו. ואכן נסראללה אמר כבר ביום השני, כשהוא תקף, אנחנו נמשיך עד שישראל תחדל מהתקפותיה על חמאס. חמאס בנה על חיזבאללה, אין חיזבאללה. חיזבאללה יצא... אז לעם ישראל ולמשפחות החטופים יש לי כרגע אופטימיות אחרת לקראת עסקה? אני חושב שהתנאים מאוד מאוד השתנו לטובה. עכשיו, אני אומר את זה לא רק באופן תיאורטי, ולא רק בגלל ניתוק הזירות, אלא גם משום השילוב של הדברים, גם החיסול של סינואר, כל עוד סינואר היה שם, לא רצה שום עסקה, ואגב, האמריקנים אמרו את זה, כולם אמרו את זה, הוא היה המכשול. כולם אמרו שאתה מנעת את העסקה, דיבורים רבים בכנסת, בכל מיני מערכות תקשורתיות, אתה המחסום לעסקה. זה שאתה חוזר על שקר לא הופך אותו לאמת. האמריקנים, החל מהנשיא ביידן, שר החוץ בלינקן, היועץ לביטחון לאומי ג'ק סלוון, הדובר של המועצה הלאומית לביטחון שם קרבי, וסגן ראש ה-CIA, כולם חזרו ואמרו אותו דבר. האמת הפשוטה היא שמי שהכשיל עסקה פעם אחר פעם היה סינואר, היה החמאס. עכשיו יש לנו הזדמנות. אני לא רוצה לפרט, אנחנו עושים הרבה דברים, הרבה מאוד דברים, שאני חושב שמקדמים אותנו כמובן לקראת השחרור, ואני לא מוותר על זה. לא מוותר על אף חטוף או חטופה. תסכים לעצירת המלחמה בעזה, להפסקת אש כמו בצפון? להפסקת אש בוודאי, להפסקת אש אני מוכן כל רגע. אבל לסיום המלחמה, אני לא מוכן, משום שאנחנו חייבים גם להשיג את חיסול החמאס. תראה, יש לנו שני יעדים שונים. בצפון המטרה הייתה לגדוע את הכוח של החמאס, של חיזבאללה, ובדרום לחסל את החמאס. בצפון אנחנו מונעים התחמשות. מה הציר הפילדלפי של הצפון? זה גבול סוריה-לבנון. ההתחמשות של חיזבאללה תבוא דרך מאיראן, דרך סוריה ללבנון. אז מה אנחנו עושים? או דרך שדות התעופה, או דרך... לא ניתן להם, הם יודעים את זה, אבל ביסודו של... הפילדלפי שלהם זה... הפילדלפי זה המעברים הקרקעיים. מה אנחנו עושים? אנחנו מפציצים עכשיו את המעברים, מעברי הגבול, ואנחנו מפציצים בסוריה. בעוצמה. אמרתי לאסד, אתה משחק באש, ואנחנו נפעיל את כל האש הדרושה כדי למנוע את זה. מה נעשה בדרום? הוא קיבל את המסר הזה? ימים יגידו, אבל אני חושב שהמסר מוגש לו כל יום בעוצמה גוברת. אבל אני אומר לך גם שבדרום, מה רוצים שאני אעשה? שאני אפציץ את מצרים? יש לנו הסכם שלום עם מצרים. שם יש לנו קו פילדלפי שדרכו היו מעבירים, דרכו ודרך מעבר רפיח, היו מעבירים את כל הנשק. אני לא אתן לגורם בעזה להתחמש מחדש. ולכן המטרה שונה בצפון לעומת הדרום, והתנאים שונים בצפון לעומת הדרום. אבל התשובה היא ברורה, אני מוכן להפסקת אש בדרום, אני חושב שאנחנו יכולים להשיג, ואני חותר להשיג את שחרור החטופים, ואני לא אפרט, כי אנחנו באמת עובדים על זה, כולל אגב אתמול עד 3 בבוקר. ראש הממשלה, אתה בהצהרה שלך השבוע דיברת על איראן. אמרת שלא תרחיב. ואני רוצה לשאול אותך, אולי כן תוכל פה להרחיב בנושא הזה של איראן, ובוא נגיד, איראן היא מה שנקרא כמעט משימת חייך. ועכשיו אנחנו יודעים שאיראן היא כמעט מדינת סף גרעינית. ויש לך יכולת, ולנו יש רצון שתרחיב בנושא. קודם כל, הפעילות שאני הובלתי במהלך עשרות שנים גרמה לכך שאיראן
נמצאת בערך 10 שנים אחורה מעד שהיא תכננה להיות, התכוונה להיות במצב שהיא היום כבר לפני 10 שנים. אז עיכבנו אותם, אבל לא עצרנו אותם. זה נכון שבעניין של העשרת אורניום הם באמת מדינת סף, אבל יש להם עוד דברים אחרים שאני לא אפרט. ואנחנו נחושים, אני נחוש, למנוע בכל דרך מאיראן מלהתחמש בנשק גרעיני, וזו משימה שעומדת בעיניי, לנגד עיניי, בראש מעייניי. read my lips, אומר ראש הממשלה נתניהו, איראן לא תהיה גרעינית? אני אעשה הכל כדי שהיא לא תהיה גרעינית. אני ארתום את כל הכוחות שאפשר לרתום, ותאמין לי, זו לא משימה קלה, כי לפעמים אתה צריך לעמוד לבד מול כל העולם, וגם מול רבים בממסד. מה זה כל הכוחות? אתה תשתף את חברך, הנשיא טראמפ, שייכנס לבית הלבן בעוד 7-8 שבועות, הוא יהיה בדעתך לעניין הזה? תראה, אני שוחחתי עם הנשיא טראמפ לפני כמה חודשים במאר אלאגו, בפלורידה, על הנושא הזה. הוא גם העלה את הסכנה הזאת. שוחחתי איתו כ5 פעמים מאז, בטלפון, וכמעט בכל שיחה הוא ער לאיום הזה, אנחנו רואים את האיום הזה. הוא רואה עין בעין איתך את האיום? את האיום? כן. וגם את הצורך בחיסולו של האיום הזה? בוא, אני לא מרחיב, אני רק אומר לך שהאיום הזה צריך לעמוד לנגד עיניו של כל מנהיג וכל מדינה שרוצה להבטיח את שלום העולם, לא רק את ביטחון ישראל, את שלום העולם, למנוע מהמשטר האייתולות להתחמש בנשק גרעיני, והיכולת להביא אותו לכל עיר בארצות הברית או לכל בירה באירופה, כמובן למדינת ישראל. לאור השיחות שלך עם הנשיא טראמפ, שכרגע בשבילי הם חשיפה חדשה, המדיניות של האינטגרציה האזורית שהובילה במשך שנים את ארצות הברית לגבי איראן, לדעתך אם הממשל החדש תשתנה? לא, אני חושב שאנחנו עשינו את הסכמי אברהם עם ממשל טראמפ. תזכור שאת ההרחבה הזאת, הפריצה לשלום האזורי, 4 מדינות ערביות שעשו איתנו הסכם, אני עשיתי יחד עם הנשיא טראמפ. וכמובן דיברנו גם על הרחבת הסכמי השלום לסעודיה, זה לא סוד. אני אשמח מאוד אם נוכל לעשות את זה עדיין עם הנשיא ביידן, אין לי שום העדפה בעניין הזה. אבל ימים יגידו אם זה יתאפשר מיד, ואם לא, זה יתאפשר בהמשך. אני מלא אופטימיות, מלא אופטימיות. אתה חושש ראש הממשלה מהצווי מעצר שהוצאו נגדך ונגד שר הביטחון לשעבר יואב גלנט? איך אתה מתכוון להתמודד עם זה? פשוט לא מתכוון לעצור ולא מתכוון לשנות דבר ממה שאנחנו עושים. זה לא ישפיע עליי, זה לא ישפיע עליי וזה גם לא ישפיע עליי. זה ישפיע על אחרים, זה ישפיע על מערכת המשפט הישראלית, הם חרדים שחיילים... הם צודקים. אני אומר לך את אותו הדבר, זה לא מוגבל רק לראש הממשלה או לשר הביטחון. זה יכול להיות מופעל על כל חייל וחייל, על כל מפקד, ולכן זה דבר חמור מאוד. אתמול היה כאן במשרדי הסנאטור ידיד ישראל גדול, לינזי גרהם, שהוא מוביל בסנאט במקביל לחקיקה להטיל סנקציות על בית הדין הבינלאומי, אם הוא באמת יפעל נגדנו. הוא מוביל גם חקיקה להפעיל סנקציות על מדינות שישתפו פעולה עם הצווים האבסורדים האלה. אני חושב שבשילוב של שורה של פעולות, לא יכול לפרט את כולן, אני חושב שאנחנו יכולים ואנחנו נחושים להסיר את האיום הזה מעל מדינת ישראל ומעל חייליה. ראש הממשלה, בשעה שאנחנו מדברים, יושב בבית מעצר, מישהו שעבד פה בלשכה, מתעללים בו בברוטליות, חוקרים את סביבתך הקרובה בצורה אגרסיבית תוך כדי הפצת שמועות ואמירות. נראה שנחצו כמעט כל הקווים האדומים במסע הציד הזה, גם אתה הגדרת אותו כמסע ציד. איך אתה רואה את הדברים האלה? פלדשטיין בכלא. בשנה האחרונה מבול של הדלפות שפגעו קשות במדינת ישראל, מבול, שיטפון. מוסרים לברגמן שהולך להיות פעולה בעוד 18 שעות בלבנון, שיכולה להפתיע את חיזבאללה ושיכולה להביא למלחמה קשה. אתה יודע למה הוא התכוון? לאיזו תחבולה שעשינו? ברור. זה לא נחקר. הסרטון המבושל הזה, מי הדליף את הסרטון המבושל על שדה תימן שגם נזק עצום לחיילי צה"ל ולמדינת ישראל? לא נחקר. ההדלפות של מסמך חומת יריחו, המסמך כולו מופיע בטלוויזיה, מסמך סודי ביותר, לא נחקר. אתה יודע, לגבי מסמך, אז אני אגיד לך שיושב עכשיו נגד בצה"ל,
במעצר, תוך כדי חקירות מאוד מאוד קשות, על כך שהוא ביקש להעביר אליך מסמך שלא ראית אותו. אני רוצה לשאול אותך, אחרי גם כל מה שאמרת כרגע, יש עוד מסמכים, יש עוד דברים שאתה חושב שלא הגיעו לשולחנך, ואולי דרכם לא ניהלת את המלחמה אולי במיטביות? תראה, יש דברים שלא הגיעו אליי, זה עוד ייבחן ויוודק, זה ברור, אבל אני שואל כאן שאלה אחרת. עכשיו, אני שואל, למה לא חקרו את כל המסמכים האלה? את כל ההדלפות האלה? יכול להיות שלא חוקרים את האנשים הנכונים? תראה, הדלפות בשידור חי מהקבינט, לחדר הסמוך. בשידור חי מהקבינט, פרוטוקולים מדויקים, לא חקרו. אף על פי שביקשתי, פעם אחר פעם, לחקור, לא חקרו. אולי כי ידעו מי מדליף ולאיזה מטרה מדליפים. עכשיו פתאום פה, על המקרה הבודד הזה, מלבישים כאן את כל הכוח. זה לא רק מה שלא חקרו, זה גם איך הם חוקרים. לוקחים את הנגד הזה ואת אלי פלדשטיין, שני צעירים פטריוטים, אחד משרת במילואים, אחד סרן במילואים. לוקחים אותם, באים הביתה עם 15 אנשים, עם רובים שלופים, רעולי פנים, לוקחים אותם לבידוד. שמעתי עדות של אחיו של פלדשטיין, הזדעזעתי. מחזיקים אותו 24 שעות בחדר מואר אזוק, פלנלית על העיניים, 20 שעות חקירה, 18 עד 20 שעות חקירה, כאילו אחרון או ראשון המחבלים, מהנדסים לו כל מיני שאלות, ושואלים אותו רק דבר אחד, רוצים לשבור אותו, וכבר היינו בסרט הזה, לשבור אותו שייתן עדות שקר ויגיד שהוא עד מדינה נגד נתניהו. שואלים אותו, נתניהו. תגיד לי, על מי זה עובד בכלל? מה, אנחנו לא מבינים מה קורה פה? הציבור מבין, זה מוטה, זה נורא והיום. יש משהו אופרטיבי שאפשר לעשות אותו בשלב? אני רק רוצה להגיד לך, אני גם הזדעזעתי, קודם כל להביע תרעומת וזעקה, ואני שמעתי את הזעקה של המשפחות. אני שמעתי שהנגד אמר, טוב מותי מחיי. אני ראיתי איך שהורסים את חיי המשפחות. על מה? למה לא עשיתם חקירות כאלה? למה אתם לא שומרים על זכויות הנחקר? מי שמע על דברים כאלה? זה פשוט ריצת עמוק במטרה לפגוע בי, לא בראש ממשלה, בי כראש הממשלה, מחנה שלם שתומך בי. אתם לא עובדים על אף אחד. אני חושב שזה מזעזע. הייתי רוצה לשמוע את כל אנשי אבירי זכויות האדם מדברים כאן. אני לא חושב שזה רק עניין של מחנה פוליטי מסוים. אי אפשר שמדינת ישראל תתנהל ככה. אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו מדינה עם זכויות, אנחנו מדינה עם איזושהי נורמה, אבל הדבר הזה שערורייה מוחלטת. ראש הממשלה, הממשלה שלך תהיה יציבה, חזקה להערכתך, או שכמו שליברמן, לפיד, גנץ אומרים שאתם תקרסו בתקציב, תקרסו בתקופה הקרובה, במושב הזה החורפי? הם יתאכזבו. תאכזבו? כן. למה יתאכזבו? הממשלה שלך יציבה? גם הממשלה יציבה, וכולם מבינים שיש לנו כאן משימות גדולות והזדמנויות גדולות. קודם כל אני מאוד אופטימי, לא רק לגבי הממשלה, אני אופטימי לגבי מדינת ישראל. ישראל, אחרי שנה, היא לא אותה ישראל. היא הרבה יותר חזקה, היא הרבה יותר עוצמתית. אדוני ראש הממשלה, המון תודה לך על הרעיון הזה.